שלום, בוקר טוב. שלום, טוב, אדיר, בוא נתחיל עם הנתונים, ואחר כך גם נדבר על הקשר של היום לבחירות המקומיות שמתקיימות בעוד פחות משבוע. אז ישראל מזנקת מבחינה מתמטית? נכון, אז באמת בעוד פחות משבוע אנחנו הולכים לבחירות, התקיימו הבחירות המקומיות. צריך להגיד, בכל מה שקשור לחינוך, זה בעצם אחד התחומים שרמת האוטונומיה של הרשות המקומית היא הגבוהה ביותר, היא אחד התחומים שהרמה היא הגבוהה ביותר. זה אומר שבעצם הנתונים שאנחנו מציגים הבוקר, שמתבססים על נתוני התמונה החינוכית, עיבוד חדש קרן טראמפ, משקפים במידה רבה את מידת העשייה של הרשות המקומית בכל מה שקשור לחינוך בכלל וגם לתחום חיזוק המתמטיקה באותה רשות. אני מציע שנתחיל עם הרשויות המקומיות שזינקו. פה, גם בתוך השקף הזה, אנחנו רואים פערים די רציניים בתוך הרשויות, שלמשל, כפר סבא, רמת השרון וחיפה, רשמו את הזינוק הגבוה ביותר. שזה גם ככה ערים שנקודת הפתיחה שלהן היא גבוהה, אנחנו רואים את זה מהטבלה, במיוחד רמת השרון. נכון מאוד, השוואה היא לעומת 2012, אנחנו משווים ל-2017. בתוך רשימת הערים שזינקו, כל הערים, למעט מרר וערבן, אשכול חברתי 5 ומעלה, כלומר, שורה התחתונה, הערים החזקות ביותר, הן אלו שרשמו את הזינוק הגבוה ביותר. זה לא סותר את ההיגיון שאנחנו מכירים, נגיד את זה ככה. בדיוק. וצריך להגיד, כשאנחנו מדברים על הנתונים האלה, זה נתונים של בוגרים, של 5 יחידות, אנחנו לא מדברים על ציונים, ולא מדברים באופן כללי על אנשים שניגשו לבחינות בגרות במתמטיקה. נכון, רק בוגרי 5 יחידות. צריך להגיד גם במקום הזה, תלמידים רבים מדווחים על מאז אותו ניסיון, בעיקר ששר החינוך בנט, נפתלי בנט, להעלות את מספר הבוגרים. שהוא ממש מנחס את הנושא הזה לעצמו. זה ממש אחד הדגלים של הקדנציה שלו. תלמידים רבים מדווחים על לחץ מאוד גדול שמופעל עליהם בעצם, להישאר ברמת 5 יחידות, ככה כל בית ספר מתגייס לזה, לפעמים משלמים את המחיר. אלי, בוא נדבר גם על הערים שהכפילו את מספר הבוגרים שלהם ב5 יחידות לימוד, ויש לא מעט כאלה. כן, יש לא מעט, הן נמצאות, כמו שאדיר אמר, במרכז, אבל גם בפריפריה יש ערים שעשו, לקחו את הנושא הזה ברצינות. הם הבינו שהנוסחה השתנתה. פעם הם רדפו אחרי הזכאות לבגרות. כל עיר לפני הבחירות, כל ראש עיר התגאה ב-90-95% זכאות לבגרות. היום זה כבר לא שובר השוויון של החינוך. ערים שמבינות, ראשי ערים שלקחו את העסק ברצינות, משקיעים במורים, משקיעים שעות, מציבים יעדים שאפתניים, ואנחנו רואים ערים, אנחנו רואים בסכנין, ואנחנו רואים בבית שאן, ואנחנו רואים בנהריה, אנחנו רואים אשדוד, רואים עבודה של ראשי ערים, של מנהלי חינוך, שלקחו פשוט את העסק בידיים. איך הסימון הזה חלחל? נפל? במרכז הגיע מיד, זה נכון, תפסו את העסק מאוד מהר, תמיד מי שמקבל פערים קטנים בכניסה תופס את השור בקרנב מאוד מהר. בפריפריה לקח טיפה זמן, אבל הזינוקים בשנים האחרונות מאוד מאוד מרשימים. מצד שני, הפערים עדיין גדולים. הפערים גדולים מאוד, אם אנחנו מכניסים לתוך אותם נתונים מתערבים, בעצם גורמים נוספים, אנחנו יודעים שלמשל, בערים חזקות יותר, יש הרבה יותר מודעות לשיעורים פרטיים, למשל, שבעצם הקשר בינם לבין ההישגים. ששם זה גם לא כל כך קשור לרשות עצמה, זה ההורים, שיכולים, יש להם הרבה יותר משאבים ואמצעים לממן את השיעורים פרטיים. ובעיקר מודעות שכדי, שעל מנה שהילד יעבור את הבחינות הללו, יש מקום לשיעורים פרטיים, קרן טראמפ עושה פעילות גם במקום הזה, צריך להגיד, אבל בהחלט אנחנו רואים, הנתונים הם מרשימים והם טובים, אבל גם הם מצביעים על פערים מאוד מאוד חדים בין היישובים החזקים לחלשים. כן, אז אלה בעצם היישובים שזינקו והכפילו. בוא נדבר על הערים הגדולות, כי לכאורה אלה ערים שיותר קל להן להתמודד, מצד שני הערים האלה גם מפוזרות ברחבי המדינה, מה קורה שם? אנחנו רואים שלעיר גדולה יש יתרון, יש יתרון לגודל. יש בתי ספר גדולים, אפשר להציע מגוון של מגמות לימוד, אפשר להביא כמה מורים ל5 יחידות מתמטיקה ולפיזיקה, לייצר מגמות ייחודיות. הם יוצרות תנופה שאפשר לראות אותה מאוד מרשימה גם לרוחב הסוציו-אקונומי. כל פורום 15 ערים הגדולות, כולם רשמו עלייה. כולם רשמו עלייה, ועלייה מרשימה. כל אחת מהנקודה שבה היא התחילה, אבל לקחו את הנושא הזה מאוד ברצינות. כן. מה אתה לומד מזה? זאת אומרת, איך אפשר אולי לצמצם את הפערים? קודם כל, שאסור להתעלם מהם. הרבה פעמים אנחנו אומרים מילים יפות, יש פערים, הפערים גדולים. מערכת החינוך מקבלת בכניסה של הפערים גדולים. אבל מה שאנחנו רואים זה כשיש מנהיגות מקומית, אנחנו מתקרבים לבחירות, צריך לבוא חשבון לטוב ולשיפור עם ראשי ערים. יש כאלה שלקחו ברצינות ומראים שאפשר.
בהחלט חשוב. בכל זאת, משפט קצת להרוס את החגיגה. עדיין בתחתית הרשימה, יישובים, כמעט רק יישובים חרדיים ובדואים. ביישובים החרדיים אנחנו רואים שבאחוזים גבוהים אין בכלל לימודי ליבה. בבני ברק יש אפילו ירידה. ביישובים הבדואים אנחנו רואים שאין בהרבה בתי ספר מסלולים לחמש יחידות ואין מורים מתאימים, אז עדיין בתחתית היא נשארת זהה. כן, המודעות גם משחקת שם כמובן תפקיד אדיר. אלי הורביץ, תודה רבה. תודה רבה. תודה.